רוצה השתתפות חופשית. בבקשה. בהרבה סוגיות בש"ס יש עניין של חזקה. מה שהיה, אם אין לנו ראייה הפוכה, קיימת. לכן יש לי שאלה לפרופסור האס, אין זה מתיישב עם האנתרופיה והאחריות לטבע? ולרב שבתאי, אין זה מתייחס עם מה שכתוב בקידושין, שאדם יכול בן רגע, שהיה רשע גמר מוחזק, שהיה הרהורי תשובה, הרי ראינו בשולחן ערוך בדיוק להפך, שהוא חייב להביא ראיות החזקות שהוא כבר אינו מוחזק כמו שהיה. השאלה היא איך החזקה מסתדרת עם תהליכי הטבע. החזקה היא מושג משפטי שהוא מנוגד לטבע. אוקיי. עוד שאלה אחת במה? בטבע אין טוב ורע ואין מושג. אז השאלה אם כן רב שבתאי. אני אחזור בקצרה על מה שאמרתי. הרעיון של תשובה הוא בשתיים. אחד, תשובה ממוות לחיים. אדם שהיה רשע גמור היה מת, חוזר לחיים שהוא מצב של מטוטלת, שיכול להיות שהוא יהיה רשע, יכול להיות שזה, הוא לא יהיה צדיק כל הזמן, ודאי שלא. אבל מספיק שבאותו רגע הוא היה צדיק, זה מספיק. אז מקודם הוא היה מת, מקודם היה מת לחלוטין, עכשיו העיר לו הקדוש ברוך הוא בחסדו, יש חסד אלוקי, שהוא נהיה חי, לא נהיה צדיק, אבל נהיה חי. הדבר השני הוא שאדם שהיה חי, רק עבר את הגבול יותר מדי, צריך להראות שיש לו בלמים, ושם באמת העיר לו הקדוש ברוך הוא את הדרך שיוכל לבלום את עצמו. אלה הם שני תהליכים שונים, ולא סותרים עניין של חזקה. הקדוש ברוך הוא העיר לו חסד, ולכן הוא יצא מן המצב. אחד הוא מחיי המתים, והשני הוא שהפעיל בלמים כדי לבלום את היצרים שלו. אביעד, כן. שאלה אליך. כן. אני חושב שיש פה שני חלוקים בין אריסטו והרמב״ם. שתי נקודות. אחת, מבחינת השנאה, אני לבד לא הספקתי לחפש. כן. שנאה הספקתי, מי שיצא מן התלת וכפר בעיקר, אפיקורוס קוצץ בנטיות, אומר הרמב״ם, חובה לשנותו ולהשמידו, ועליו הוא אומר, אדום לשנאך השם אשנא. אני שאצל הרמב״ם יש מוטיב השנאה קיים, רק צריך לדעת מתי להפעיל אותו, דהיינו האמצע של אריסטו. יפה, אוקיי, בדיוק. רגע, אוקיי. אחבר מיד את השאלה השנייה, ואני מניח שאתה תכרוך את התשובות. שני הדברים שראית באמצע מבחינת התכלית, והמקורות. והמקורות. כן. זה המפעל של הרמב״ם. המפעל של הרמב״ם הוא לתרגם את האריסטוטלית ליהודית ולהפך. אז למעשה הוא כמו ילד שמותח קווים בין שני דברים דומים. הוא אמור להראות שלכל ממרה אריסטוטלית יש מקור במסורת היהודית. אוקיי. אז אני אענה על ראשון ראשון. דבר ראשון, ההערה שלך לגבי השנאה היא נכונה לחלוטין, ואני אגיד לך שאפילו היינו צריכים לקפוץ לשנאה, אם הייתי אפילו ממשיך בהלכות דעות, והייתי עובר לאיך הרמב״ם מדבר על הכעס, אז הייתי רואה שבסופו של דבר גם הוא מודה, כשיש לך על מי לכעוס, כשבאמת מגיע התזמון הנכון של הכעס, אתה צריך לכעוס עליו בלב מלא. עכשיו פה אני בכל זאת רוצה להבחין בין, וזה נראה חשוב לי, שבסופו של דבר זה ההגדרה של הדבר. כלומר, הרמב״ם, עדיין היה לו חשוב לבוא ולהגיד את הדברים כמו שהם, שלנו בתודעה יצרב ציור מסוים, על אף שאני מזכיר איתך, כשזה בא לפרקטיקה, אז לפעמים בעצם הוא לוקח את המושג האמצע ומשתמש לו בצורה קצת אחרת. ויהיה חשוב לראות שבניגוד לאריסטו, שגם ברמת ההגדרה, נשאר במקום המורכב שחיפש את הדיוק, הרמב״ם בהקשר הזה, הלך כביכול שילם מחיר של דיוק והלך על המודל של האמצע. ניסיתי להסביר את זה בקשר של הקונטקסט ההלכתי של הספר, יכול להיות שיש לזה גם תשובות אחרות. לגבי הדבר השני, אז אני מסכים איתך ובסיוק, כלומר, אני מסכים איתך מצד אחד שהרבה פעמים ברמב״ם, כמו שאתה אומר, מתיחת קווים, ובכל בשני סיוגים, א', ולכן אני גם חשוב להראות איפה אין פה רק מתיחת קווים, אלא פה ממש שינוי מהותי, או בחירה, מה לקחת מאריסטו ומה לא, או לחלופין, או שפה. כלומר, אם ניקח את המודל של המתיחת קווים, איפה בסוף אתה הולכיס בטור השמאלי יותר דברים, ואז יש קווים, או שאין קווים או שלא מתחברים. זה אחד. ושתיים,
זה חשוב לדעתי. היום אנחנו גם יודעים להגיד שכל פעולה של תרגום למהותה היא כבר סוג של פרשנות. כמו. אין דבר כדי לבוא כאילו חוץ ממילון אולי שעושה דברים האלה בעצמם, וכשאדם בא ומתרגם, ושמדברים כמובן על תרגום ולא לקחת את אריסטו ליהדות, זה גם לפעמים לתרגם את המחשבות שלי למישהו אחר, כל פעולה של תרגום כבר יש בה איזשהו משהו שמוסיף מהחשיבה המיוחדת או מהקונטקסט הקהילתי היהודי או ממשהו שאותו הוגן נמצא בו, ולכן גם כשהוא ירצה למתוח קווים זה אף פעם לא יהיה ממש בצורה מדויקת. מה? רמב"ם היה מסכים עם ההלכה האירונאיטית שלך? לא. אני מניח ש... טוב, שנה טובה לכולם. תודה רבה.